סופות מתוכי ומחוץ מוטטו את קירות הבית. שירלי מזל טוב, שיהיה לך כיף, שיהיה לכם מזל טוב. שירלי מזל טוב! נתחיל קודם כל בברכה הכי בנאלית, שתזכו להקים בית נאמן בישראל, ושיהיה בית שמושתת על אהבה ושמחה, רוגע ושלווה, שתזכו באמת להכיר אחד את השני, ומתוך זה להקים באמת בית עם משפחה לתפארת, עם הרבה שמחה ואושר, וכל מה שתבקשו יתגשם בעזרת השם ותרצו. מזל טוב. מזל טוב נשמה. מה אפשר לאחל לך? וואלה, שיהיה לכם חיים ארוכים ביחד, הרבה אושר. האמת שזה כל מה שאפשר לאחל לך. חצי מרגליים היי לי קרובה. מזל טוב, שתהיו מאושרים, שתמיד תדעו למה בחרתם אחד בשני, ושאת הדיוק והאור שאת מכניסה פה אצלנו, תכניסי גם הביתה. מזל טוב. וכמובן מיכאל, הרבה מזל טוב לחתונה, שיהיה לכם הרבה בריאות, אושר, פרנסה, נחת, והכי חשוב שתמשיכו לאהוב גם אחד את השני וגם את כל הסביבה שלכם ואת כל האהבה שאתם נותנים, שיחזיר לכם חזרה. זהו, הרבה מזל טוב. אבק דרכים החצי מרגליים. שירלי, כפרה עלייך, שיהיה לך מזל טוב ותזכי להקים בית נאמן וטוב ואמיתי, ותודה על כל מה שעשית בשבילנו וכל ההשקעה. מעריכים אותך ואוהבים אותך, אוהב אותך. שירלי מזל טוב, תודה רבה על כל מה שאת עושה בשבילנו, שתזכי להקים בית בישראל. אוהב אותך מניו יורק. מזל טוב שירלי, ובהצלחה בחיים. תודה. המון מזל טוב. ושיהיה לך המון בהצלחה ושמחה וזוגיות טובה שתהיה לכם. שיהיה לכם הכי מדהים שבעולם. רצינו להגיד לך תודה רבה על כל העזרה שלך, על כל העזרה ועל כל הטוב שאת מביאה לכולם, שיחזור אלייך ומיכאל ולבית שתבנו בעזרת השם. שירלי, חולים עלייך. שירלי נשמה שלנו, המון מזל טוב, שתזכו להקים בית נאמן בישראל, שתהיו מאושרים ושמחים תמיד. אוהבות אתכם, מלא מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב.